שלום עליכם, השתבח שמו ברוך עולמים. שוב בשיעור ברוך השם בשדה יער, ספר הקדוש, השתבח שמו, ספר בשדה יער, צריך לקחת אותו, ללמוד אותו, ספר שמאיר לך את הנקודה של הבודדות, מעורר לך את הלב, אשרינו בתוך חלקנו. היינו בשיעור קודם, יש לי ככה כמה נקודות ככה להבליט יותר, על העמוד 70, בשדה יער, קודם כל בשמחה, שראינו שיש לנו שיעורים על התבודדות, שרבנו כותב שיבוא משיח, כל אחד יעשה התבודדות כמו שהוא מניח תפילין. כל אחד, כל יהודי ויהודייה וכל איש ואישה צריכים לעשות שעה התבודדות כל יום. איך רבנו אומר? שרבנו ציווה את זה, זה אומר שגם משיח יצווה את זה. ציוויים של רבנו זה ציוויים של משיח יהיה. בוא נגיד תרופה למכה מה שנקרא. בוא נעשה את מה שרבנו רוצה, ופשיטה גם שיבוא משיח. המשיח לא חדש לאף אחד כלום. כשיבוא משיח, אם אדם עושה שעה בודדות, רבנו כותב שהוא מאנשי, רבנו כותב עוד דבר מדהים. הוא אומר שכל העולם יהיה מבולבל. כשיתגלה משיח, כל העולם יהיה מבולבל. כולם מבולבלים. הוא אומר, אפילו תלמידי חכמים יהיו מבולבלים מאוד. כולם יכנסו לפחד. אבל הוא אומר, אבל אנשי שלומנו שעושים שעה בודדות כל יום, אצלם זה יהיה כמו לקום לעוד יום של עבודת השם. איזה שאלה, איזה דיבור מוזר זה, אה? איזה דיבור להגיד את זה, כאילו, איך להגיד כאילו פתאום בא משיח, שכל הבריח הקטע לו, מי ששמע לרבנו, יבוא משיח, מה ילמד משיח? מה ילמד משיח? אנשים כאילו, אתה רואה שאם לא רבי נחמן ברסלב שדיבר על העניין של מה שמשיח דיבר, ומה, רבנו אמר, אין בלי בן משיח כלום. רבנו אמר את הדיבור הזה. זה אומר שכל מה שהוא יגיד, גם משיח יגיד. כל מה שהוא אמר, גם משיח אמר. יגיד, זה משהו מדהים. אם באדם יקחת בגלל בתמימות הדיבור של רבנו, כשיבוא משיח, הוא לא יתרגש מזה. כי משיח יגיד לעשות שעה בודדות כל יום, משיח יגיד לנסוע לאומן ראש השנה, משיח יגיד כל העצות של רבנו. צריך להיות בשמחה, נקודות טובות. מה אנשים חושבים? יבוא משיח, יעשה רוגות שוואג'ה. מה פתאום? משיח יבוא ויקח את העצות של רבנו ויעיר אותם בעולם. רבנו אמר, מה ההבדל בין משיח? שלמשיח הקשיבו ולי לא. זהו, זה ההבדל. הוא אומר, אין הבדל, אין בין משיח כלום. רק למשיח הקשיבו ולי לא מקשיבים. זהו. מפחיד. מפחיד, מפחיד הדיבור הזה. אם אדם תמים עכשיו שומע אותנו, ומכניס למוח שלו, בוא נע, מה זה הדיבור הזה של משיח? אם ככה משיח, זה אומר שמה, בן אדם כביכול, אני אעשה שעה בודדות כל יום, שיבוא משיח, אני לא אתרגש ממנו. כביכול לא אתרגש ממנו. בטח תשמח והכל, בטח עם ישראל ישמח, שמחה גדולה. כתוב שיפול פחד גדולה לעם ישראל, שיבוא משיח, אבל יש שמחה גדולה. יש שכל גדולה, כי דעתי, כי ידוע, שלושה דברים באים בהסך דעת. הקרב, מציאה ומשיח. יש איזה וורט של אחד הצדיקים שאומר, מי שחיכה למשיח, ועשה שעה בודדות כל יום, אז בשבילו, משיח זה יהיה מציאה? איזה יופי הגיע. אבל מי שלא עשה שעה בודדות כל יום ולא חיכה למשיח, זה יהיה שלו כמו הקרב, כמו הקיצה. כאילו לא ציפה, פתאום יבוא לו משיח, יגיד לו שמה, אתה טועה כל החיים. טעית, תתעורר. מפחיד זה. תראו מפחיד, שבן אדם לוקח את זה לתשומת ליבו, הוא בטוח עשה שעה בודדות כל יום. הוא בטוח איתו לעשות שעה כל יום, כל יום שעה. מתוך תמימות, תמימות. מימות, וגם מעניין של רבנו, שרבנו אמר שיבוא משיח, שרבנו אמר שאין ביני בין משיח כלום, לקחת את תמימות העצה הזו של השעה הבודדות, לקחת אותה בתמימות גמורה, אדם שקחת בתמימות גמורה, הכל מסתדר לו. אנחנו ממשיכים בספר בעמוד 70, השביל הנכון במבור חיים. הגמרא הזאת, עכשיו,
שלמדנו מקודם, היה בדף לפני זה ב-69, על העניין שצדיקים, צדיק לא נהיה צדיק בגלל שהוא לא נולד צדיק. צדיק נהיה צדיק כי הוא עבד על עצמו. הוא עבד על עצמו, ולא רק שעבד על עצמו, הוא התבונן על החיים שלו. הוא התבונן על החיים שלו באמת. הוא התבונן על החיים, איך החיים זורמים, איך הדברים נהיים. מה שנקרא חשבון נפש. אבל חשבון נפש בלי רדיפה עצמית. התבוננות עמוקה על דברים שהוא עושה, על מחשבות שהוא עושה. הוא אומר פה שהצדיקים עושים, יש להם חשבון נפש כל יום ויום. מה עשו מתמול עד היום? והם מחשבים הפסד מצווה כנגד שכרה, שכר עבירה כנגד הפסדה. מיישבים עצמם היטב, מאתרים כל התאוות של העולם הזה, כמותם צריך כל אדם לעשות ביום כל יום חשבון נפש. לעשות חשבון על כל מחשבה, דיבור ומעשה, לשבדתו, מה הרווחתי מהתאווה הזאת? מי עשה עבירה אחת ושלום, מה הרווחתי מהעבירה הזאת? כלום, ומה הפסדתי? הפסד נורא מאוד. כל עבירה ועבירה היא עונש נורא לאדם. אמר דוד המלך, תמוטט רשע רעה. הרע והאבון הוא עונש שמוטט את האדם. לא הכוונה שאתה תקבל איזה סתירה מהשם עכשיו. זה לאו דווקא. כשבאדם נופל לעבירות, הוא נופל לדברים לא טובים, אפילו שזה נראה לו באותו רגע מתוק וטעים, ועושה עבירות ואומר אף אחד לא רואה חז ושלום, אותו אדם, הוא בונה לעצמו בעניין קלפים, מאוד רעוע. הוא חי את החיים שלו, הוא בטוח שהכל בינה, עשיתי, הכל בסדר, לא קרה כלום, הנה, עשיתי את האהבה, נפלתי לזה, נפלתי לזה. האדם, כי הקדוש ברוך יש לו ערך הפעם איתנו, מאוד ברוך, מאוד מאוד ארוך, ואוהב אותנו אהבת עולם. מאוד מאוד אוהב אותנו. יש לו אהבה אינסופית לכל ילד שלו, לכל ילד שלו, אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, נותן לך את הבחירה, מלאכת הבחירה בחיים. ואתה יכול לחיות בדמיונות שאתה בסדר. מה שהם ייתן גם ייתן לך את הדמיון הזה. ייתן לך את המחשבה הזאת, את הבלבול הזה. אם אתה רוצה לחיות בבלבול, הקדוש ברוך הוא מפדל. אני אתן לך לחיות בבלבול, בדמיון שאתה חי. אין בעיה, אתה אומר שככה חיים? זה האמת, זה האמת שלך? תחיה אותו. הקדוש ברוך הוא לא עשה לך רע. הקדוש ברוך הוא עושה, הקדוש משמיים יורד רק טוב. משמיים יורד רק טוב למטה. אבל אתה בונה כלי הרוס. ואת בונה כלים הרוסים. כלים מלוכלכים, מתונפים. בהתחלה זה נראה, בגלל שיש תינופת קצת, אז לא רואים את התינופת, יושבת למטה. המים מתמלאים, מתמלאים, הנה, הכל בסדר, הכל בסדר, הכל בסדר. למה אדם צריך להגיע למצבי שהקדוש ברוך הוא צריך ברחמיו להעיר אותו? למה הוא יעשה כל יום התבודדות ובונן על החיים? הסתכל מה קורה איתו. לא להיות מה שנקרא, אתה יודע, לא אומר מופקר, אני לא אומר דין אפקר, שהוא אדם מופקר, כאילו, תסתכלו, תיישב, השעה היא בודדות, הדבר היחיד שמיישב את הדעת של הבן אדם, זה מה התכלית של החיים שלי? השעה היא בודדות לא נותנת לך, לא נותנת לך להתיר לך דברים אסורים. מה שרואים היום הרבה דברים כאלו מוזרים. לא רוצה לדבר מהם, אבל אני ככה, בכללי, את הדברים הכי מעושים בעולם, והדברים הכי לא ישרים בעולם, עושים אותם יושר. זה דברים מפחידים, זה אפילו שאנשים, אפילו אנשים כביכול שרחוקים את תורה ומצוות ומעשים טובים, אחד המעשים טובים עושים, אני לא אומר שלא, אז אתה רחוקים מהדרך השם, מעבודת השם, אבל קצת התבוננות על החיים, קצת יישוב הדעת, לא מבקש יותר מזה. תסתכל, תהיה אמיתי קצת.
למה, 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 מה, בגלל שיש לך איזה תאווה, אז אתה מעקם את כל העולם בשביל התאווה שלך? בגלל שעשית איזה מעשה אבלה, אז אתה מעקם את הכל שמותר לך, מה, אתה רובין הוד? שגנב מהעשירים ונתן לעניים, איזה צדיק, אה, ועשו אותו צדיק. כל מיני דברים כזה, אבסורדים, שמנסים לעקם את האמת, לעקם את כל האמת של העולם הזה ולעשות אותה יושר. זה נכון. זה לא אמת, זה לא נכון. לא מדרך תורה אפילו, מדרך אמת. מה, אתה לא רוצה את האמת? אתה לא רוצה את האמת? מה אתה רוצה? אתה רוצה כי יכול להיות בתוך הזבל ולהגיד, הזבל בסדר, הזבל זה נכון, זה הדרך להיות בזבל. זה ההבדל בין בלעם למשה. בגלל זה בלעם הרשע אמר, אלוהים של אלו שונא זימה, לא שלנו. על משה רבנו הוא דיבר. משה רבנו זה מנהיג שהוא צדיק ופרוש וקדוש. אז בגלל זה הוא מנהיג את העם שלו ככה בדרך של קדושה, של מידות טובות, של עין טובה. וזה בסדר, זה האלוהים שלהם שונא את הדרך, אם הם יעשו משהו כנגד, אז השם תן להם סתירה. אבל אנחנו, בלעם אומר, חדוש עלו עליה, בלעם אומר, מה אומר? אני בסדר, אתם הדתיים, החרדים, אתם תחייתם כמו מלאכים, אנחנו לא חרדים, אנחנו לא חרדים, אפשר להתראה כמו בהמה. זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא אמת. אני צריך להיות אמיתי עם עצמו, ואי אפשר, אי אפשר, אומר לכם את האמת, וואלה, אי אפשר להיות בן אדם אמיתי עם עצמו, אם אין לו כל יום מתבוננות על היום שעבר, איך התנהגתי. הייתי בסדר עם אמא שלי, עם אשתי, עם הילדים. מה אתה, מה, מה אתה עושה? תמיד, אני צודק, אני צודק, אני צודק. אבל אנחנו לא יכולים לסבול אותך, או אותך. אני תמיד צודק. זה לא נכון. לא התבוננות נכונה. בריאות נכונה שבאדם רואה בנו של עולם לראות את הטובות שעשית באותו יום ולהגיד תודה רבה וישב אליו וגש למים להמשיך ממהם ולראות את הדברים שאתה לא עשית כל כך טוב ולהודות על האמת, להודות על האמת, טעיתי. מה קרה? מה אתה מושלם? אתה עם הקדוש ברוך הוא יושב אחד מול אחד, אתה לא מול בני אדם, בסדר, בני אדם קשה להודות, אמת. צריך להיות כזה, בין דרגה, להגיד, שמה, באמת, אני מודע לאמת, אני רחוק וזה, ועושה דברים רעים. אבל בלך לבין השם, למה לא יודעות על האמת? למה שאת הודיע על האמת מי את? עם עצמך. עם עצמך, זה אמת מה שאתה עושה, זה נכון. למה אני עושה את זה? למה אני עושה דבר הזה ככה? יש לה כבוד שאני אוהב, אני אוהב כבוד מאנשים, כן, תחי את האמת, אתה אוהב כבוד, אתה אוהב תאוות, אתה קנאי. תתבונן מי אתה, אל תשבר מזה, אל תשברי מהדברים האלו. זה חשבון נפש, זה דבר מדהים. אפילו שבאדם, נגיד, הוא נמצא במקום שהוא לא אוהב איפשהו, החשבון נפש שומר אותך לא לרדת יותר נמוך מזה. במקומות, אין סוף, כמו שאין סוף לקדוש ברוך הוא, אין סוף לטוב ואין סוף לרע. למקומות שבאדם יכול לרדת בהם. חבל. חבל עליך, חבל עלייך. אני לא בשכנע אתכם, אני בא להגיד את האמת. ברוך השם, אני שם, תודה רבה, השם שלך, שכל יום שאנחנו עושים התבודדויות, כמו שצריך. הלוואי שעשה יותר טוב ויותר טוב. אבל באדם, אל תהיה איזה... לא רוצה, כאילו, את מי אתה משקר? מי את שקרת? עצמך. בבקשה. כמה אתה יכול לסבול את השקר שבתוך עצמו? כמה אתה יכול לסבול את מה שקורה איתו? כמו שהיינו בהפצה לפני תקופה, נכנסתי לבית של מישהו. אמר לי דיבור אמיתי, אבל אמיתי. דיברתי איתו, הוא אומר לי, כן, בדוד שלי חזר בתשובה, בדוד שלי חזרה בתשובה. אמרתי לו, ו... אמר לי, במילים האלו, אני אומר לך מה הוא אמר לי בדיוק. אמר לי, אני יודע שאני בזבל, אבל טוב לי שם. אבל אתה יודע שזה זבל. כן, הוא מתענג על התאוות, בסדר. מתענג, הוא יודע שהוא בתוך זבל אבל. הוא יודע שזה זבל. אמרתי לו, קשה לך?
אני כן, אמר לי, כאילו טוב לי, ואני לא חושב שאם אני אצא יהיה יותר טוב. אם אני אצא מזבל יהיה יותר טוב, בחוץ. דיבר איתי אמיתי. אמרתי לו, תחשוב, בתוך הזבל טוב לך, אז מחוץ לזבל לא יותר טוב. אתה לא בזבל. אתה התרגלת לאכול זבל. בוא תיתן את הקדוש ברוך הוא, תיתן את השם, תיתן את הנשמה שלך. יש לך נשמה, יש לך משהו אלוקי, יש לך את ה... אתה משהו אחר, אתה לא, אתה בן מלך. אתה לא איזה עני מרות שבתוך הזבל. אתה בן מלך. הקדוש ברוך הוא שתתענג על השם, תתענג על המצוות, על התורה, תתענג על ה... תאמינו לי, אין... מי שטעם טעם של שבת, של תפילות, של תורה, איך הרב אומר תמיד, מי שטעם של אמונה, טעם של יהדות, בחיים לעזוב את השם, תמיד ירוץ השם. לא שאני מעבור עליו. אבל לטעום את השם צריך התבודדות. את השיחה האמיתית עם השם, את הדיבור עם השם האמיתי. את השיחה האמיתית עם השם, לפניו, לפתוח את הלב לפניו. לבוא לשם, להגיד לו, ריבונו של עולם, ככה וככה וככה. זה יהודי, זה נשמה אלוקית. שבאדם הולך ככה, בהתבודדות ככה, ומדבר עם השם, ומתבונה על היום שלו שעבר, ורואה... עד שלא תעשה את זה, אתה לא תבין מה אני אומר. את לא תביני. תתבוננו, תראו, כולכם פעם ראשונה, מי אתמול בוא נראה, אתמול באיזה שם, מ-12 בצורה, תקבעו סתם, תתחילו עד עכשיו. מה היה, איך היה, איך עשיתי? תסתכל, תעצור, תן ברקס לחיים, תן ברקס. אם לא, אתה תתן ברקס, יום אחד אחרי שבוך לא תלמד לדבר ברקס. ואז תתבונן, תעשה חשבון נפש, תתעלה בטוח על המסלול הנכון בחיים. אולי בהתחלה יראה לך מוזר הכל, וכן, ולא, ומה אני עושה. בסוף רואים את ההבדל בין תלמידי חכמים, מאנשים שורים דרך השם, לעמי ארצות. יש שחוקים מהשם. רואים את ההבדל, אתה רואה אנשים, בגיל 70, 80, 90, כמו איזה צעירים בני 15, כולם ברן, עובדים את השם וזה. אתה לא אומר, צד שני, אתה רואה אנשים שבני 70, 80, 90, מסכנים. ועל המסכנים, אני אומר לכם, מסכנים חיים בתוך גני גיהנום. שנזכה לעשות כל יום שעה התבודדות, שעה חשבון נפש, באמת, בשוב הדעת אמיתי, ולא להתבלבל בכלום. שרנו, בתוך חלקנו, מנעים גורלנו.